רוב האנשים מחכים לרגע מושלם. הם חושבים שהם צריכים אתר מושלם, משפך מושלם, אסטרטגיה מושלמת, ובינתיים הם לא מכניסים כסף. האמת, כסף לא מגיע משלמות, כסף מגיע ממהירות. אני רוצה להראות לך מה שעשיתי, והכניס כסף תוך 48 שעות. בלי אתר, בלי מותג, בלי אסטרטגיה, רק אוטומציה אחת פשוטה. לקחתי הצעה אחת, לא מושלמת, פשוט מספיק טובה. משהו שאנשים כבר רוצים. לא המצאתי שוק חדש, לא ניסיתי להיות חכם, הלכתי על משהו שכבר עובד. ואז בניתי את התהליך הכי קל שאפשר. מישהו משאיר פרטים, ומיד מקבל הודעה. לא בסגנון, נחזור אליך, לא נבדוק ונעדכן. הודעה אמיתית, שמתחילה שיחה, הודעה שנראית אישית, שואלת שאלה, גורמת לו לענות. וכשהוא עונה, המערכת ממשיכה איתו. עוד שאלה, עוד חידוד, עוד שלב קטן, שמקרב אותו להחלטה. ובשלב מסוים הוא מקבל קישור לקביעת שיחה אחד על אחד. בלי שמישהו רדף אחריו, בלי שמישהו שכנע אותו בכוח. הוא הגיע לשם לבד. עכשיו שים לב מה קרה. לא בניתי משפך מורכב, לא יצרתי תוכן במשך חודשים, לא חיכיתי לאיזה רגע מדויק או רגע נכון, פשוט חיברתי בין 3 דברים. ליד, תגובה מיידית והמשך תהליך. זהו, בתוך 48 שעות התחילו להיכנס פגישות. הפגישות האלה הפכו לכסף, לא בגלל שזה מבריק, בגלל שזה עבד. ופה רוב האנשים נופלים, הם חושבים שהם צריכים יותר. עוד כלים, עוד פיצ'רים, עוד רעיונות, אבל האמת היא, אתה צריך פחות מורכבות, פחות תחיינות, פחות תירוצים, יותר פעולות, כי כל עוד ליד נכנס ולא מקבל תגובה מיידית, אתה מפסיד כסף, וכל עוד אין תהליך שמוביל אותו, אתה משאיר את ההחלטה לידי המקרה, ועסקים לא גדלים במקרה. אז אם אתה רוצה תוצאה מהירה, תשכח מזה, תשכח ממה שמרשים, תתמקד במה שעובד. ליד נכנס, תענה לו מיד, הוא ענה, תמשיך את השיחה. הוא מעוניין, תן לו צעד ברור מה הולך לקרות בשלב הבא. זה הכל, וזה נשמע הכי פשוט בעולם, אבל זה בדיוק למה זה עובד. כי בזמן שכולם בונים דברים מסובכים, אתה כבר אוסף את הכסף. אז במקום לשאול איך אני בונה משהו מדויק, משהו מושלם, תתחיל לשאול מה האוטומציה הכי פשוטה שאני יכול להפעיל היום, שתכניס לי כסף כבר מחר. כי זה ההבדל בין אנשים שלומדים לאנשים שמרוויחים. רוצה לקבל את השירות שלנו, או לשמוע יותר פרטים, תכתוב את המילה אוקיי בתגובות ואנחנו נדבר.